אז הכרנו את התכונות של פונקציית הסינוס. נע בין פלוס אחד למינוס אחד, חוזרת על עצמה כל שתי פאי שניות, וכאשר t שווה ל-0, הפונקציה נמצאת בנקודה 0. על מנת לתאר מערכות מחזוריות כלליות כלשהן, נרצה לבטל את ההגבלות האלו, כלומר, נרצה להיות מסוגלים לתאר באמצעות פונקציית סינוס מערכות שבהן האמפליטודה גדולה או קטנה מאחד, כלומר, נרצה לבצע את התנועה הזו. נרצה לתאר מערכות שבהן זמן המחזור גדול או קטן משתי פאי, כלומר נרצה לבצע את התנועה הזו, ונרצה להיות מסוגלים שכאשר הזמן t שווה ל-0, הפונקציה לא נמצאת בנקודה 0, נרצה להיות מסוגלים להזיז את הפונקציה על גבי מערכת הצירים. על מנת לפתור את הבעיות האלו, נכתוב את הפונקציה sinus באופן כללי הבא: a sinus אומגה t ועוד פי. נסביר כל אות ואות ונראה איך שלושת האותיות a, אומגה ופי פותרים את שלושת הדברים שציינו. ההכפלה של פונקציית הסינוס ב a A זוהי האמפליטודה באופן כללי, תגרום לזה שהפונקציה לא תנוע בין 1 למינוס 1 אלא תנוע בין a למינוס a. כלומר, אם אנחנו מכפילים את פונקציית סינוס ב-A, הפונקציה שלנו תנוע בין פלוס a למינוס a, וכך פתרנו את הבעיה הראשונה, יש לנו כרגע פונקציה מחזורית שלא נעה רק בין 1 למינוס 1, אלא נעה בין פלוס מינוס a כלשהן. ההוספה של אומגה תגרום לזה שהמחזור של הפונקציה לא יהיה שתי פאי, אלא יוכל להיות כל מספר שהוא. בואו נראה את זה. מחזור פשוט של פונקציה סינוס זה כאשר מה שנמצא בתוך הפונקציה מוסיפים לו שתי פאי וקיבלנו שוב את אותה פונקציה. כלומר, אומגה t ועוד פי ועוד שתי פאי זה בעצם כאשר הפונקציה חוזרת על עצמה, זה זהה לכתוב אומגה של t ועוד זמן מחזור ועוד פי. בואו נשים לב מה יש לנו כאן. כתבנו את מה שנמצא בתוך הסוגריים, הוספנו לו שתי פאי, זה זהה לחלוטין למה שנמצא בסוגריים, רק שבמקום t כתבנו t ועוד זמן מחזור. מכאן נוכל למצוא את ההגדרה לזמן מחזור, פי ופי מצטמצמים, וקיבלנו שזמן מחזור שווה לשתי פאי חלקי אומגה. כלומר, אם אנחנו מוסיפים אומגה לפני t, אנחנו מקבלים שזמן מחזור הוא שתי פאי חלקי אומגה. אומגה נקראת מהירות זוויתית. והיחידות של אומגה הם 1 חלקי שנייה, או רדיאן חלקי שנייה. אנחנו זוכרים שרדיאן היא לא יחידה פיזיקלית, ולכן 1 חלקי שנייה ורדיאן חלקי שנייה, מבחינה פיזיקלית זה זה. עכשיו, נשים לב, אם אומגה שווה ל-1, כלומר כתבנו סינוס t, אז זה הסינוס הרגיל שלנו שחוזר על עצמו כל שתי פאי שניות. כלומר, t שווה ל-2 פאי חלקי 1 שווה ל-2 פאי. ככל שהמהירות הזוויתית גבוהה יותר, כלומר ככל שאומגה גדול יותר, הפונקציה תחזור על עצמה יותר מהר, ולכן זמן המחזור יהיה יותר קטן. לעומת זאת, ככל שאומגה קטן יותר, כלומר ככל שהפונקציה מתקדמת לאט יותר, זמן המחזור יהיה ארוך יותר, ייקח יותר זמן לפונקציה לחזור על עצמה. ולכן אם נרצה באמצעות פונקציית סינוס לכתוב, לתאר, מערכות מחזוריות שהמחזור שלהם הוא לא שתי פאי, נשתמש באומגה, במהירות הזוויתית. פי תעזור לנו לגרום להזזה של הפונקציה על גבי מערכת הצירים. אנחנו יודעים שכאשר מה שנמצא בתוך פונקציית הסינוס שווה לאפס, הפונקציה נמצאת בנקודה 0. זה נכון גם כאשר הפונקציה מובעת באמצעות סינוס אומגה t ועוד פי, אלא שעכשיו זה יעזור לנו על ידי משחק עם פי, עם הפאזה, לבצע שינוי, לבצע הזזה של הפונקציה על גבי מערכת הצירים. נראה מתי אומגה t ועוד פי מתאפס. אומגה t ועוד פי שווה ל-0, קיבלנו באיזה זמן הפונקציה מתאפסת, כלומר באיזה זמן מה שנמצא בתוך הסוגריים מתאפס, הוא מתאפס כאשר הזמן שווה למינוס פי חלקי אומגה. פי נקראת גם פאזה, והיא גודל חסר יחידות, היות וכל מה שנמצא כאן בתוך הסינוס הוא גודל חסר יחידות. אומגה הוא 1 חלקי שנייה, כפול שנייה קיבלנו גודל חסר יחידות או גודל חסר ממדים, ואנחנו מחברים אותו עם פי שחייב להיות גם הוא גודל חסר יחידות. הפאזה חסרת הממדים מאפשרת לנו בעצם לבצע הזזה של הפונקציה. הפונקציה שלנו זזה שמאלה בשיעור של פי חלקי אומגה. כלומר, אם אנחנו משתמשים בפי, הפונקציה לא תתחיל מהנקודה 0 0 אלא תתחיל מנקודה אחרת. ההזזה היא בעצם פי לחלק לאומגה. וכך פתרנו את שלושת הדברים שרצינו. על ידי האות A. אנחנו יכולים לגרום לפונקציה המחזורית שלנו להיות בין ערך פלוס A למינוס A, כאשר A הוא קבוע כרצוננו. באמצעות אומגה אנחנו יכולים לתאר פונקציה מחזורית שזמן המחזור שלה הוא 2 פאי חלקי אומגה, זמן מחזור כרצוננו. ובאמצעות פי אנחנו יכולים לגרום להזזה של הפונקציה על גבי מערכת הצירים, כאשר ההזזה היא פי חלקי אומגה. כמה הזזה? כמובן, כרצוננו.